בשפה לא מובנת. תראה, מצד האמת, כל הספרים בעולם אומרים את מה שאני אומר. אבל השאלה למה התכוון המשורר, כי כולם אומרים את אותו דבר, השאלה עד כמה אתה מבין את הפנימיות של העניין. כן. אז מי רוצה לשאול שאלה ראשון? מי זה? נשאלה שאלה. בסדר, נזרום איתך? נזרום איתי. נזרום איתך, אז מה אתה שואל? תשאל עוד פעם. מי זה אלוהים? מי זה אלוהים? עכשיו, אז בוא אני אפשט לך את העניין, אוקיי? בוא נתחס לעניין הזה ברצינות. כשאתה שואל מי זה אלוהים, יש פה, אם אתה רוצה את האמת כאילו, אתה לא אמור לשאול מי זה אלוהים. כי מי זה אלוהים, אתה כאילו מניח שיש אלוהים, עכשיו אתה אומר מי זה אלוהים, ואם אין אלוהים בכלל. כאילו כעיקרון, אתה מבין? כאילו, אם אתה, מה אני עושה באתר? אני שואל, אומר, תשאלו מי ברא את אלוהים. עכשיו, אני יודע מי ברא אותו. אני יודע למה אף אחד לא ברא אותו, ואני יודע בדיוק מה קורה שם בסיפור. אז למה אני כל הזמן מנסה להוכיח שמישהו ברא אותו ושיש שני אלוהים? אני חושב שיש אלוהים אחד, אוקיי? ושראשון וכו' וכו'. אבל למה אני מוכיח שיש שניים? ולמה אני עושה את כל הבלגן הזה? כי כשאתה מאמין באלוהים, ואתה מאמין שיש אלוהים, אז התפיסה שלך את אלוהים היא מעוותת. ואז ממילא אתה גם גוזר מזה כל מיני זה. עכשיו, מה אני עושה כדי לגרום לבן אדם? עכשיו, אם האדם היה באמת מבין מה זה אלוהים, אז אוטומטית היה נפטר לו כל השאלות, מי ברא, למה ברא, איך ברא, מה הוא רוצה, מה הוא חושב וכו' וכו'. עכשיו, האדם שהוא מאמין באלוהים, ובגלל זה הוא מסיק מסקנות שגויות כי הוא רק מאמין, מה אני עושה כדי לקרב אותו להבנה הגדולה? אני אומר לו, אני אומר לך שאין אלוהים. בוא אני אפריך לך, אין אלוהים בכלל. אני מוכיח לו שאין אלוהים, ומוכיח לו שאלוהים לא ברא את העולם וכו' וכו'. למה? כדי שכשהוא יחקור, הוא יגלה את האמת. ואז הוא יגלה מה זה באמת אלוהים, ומה באמת ברא, ולמה ברא, ומי אמר שזה אחד, וכו'. ומה שבעצם באתי לומר, שכשאתה שואל מי זה אלוהים, אתה צריך לשאול האם יש אלוהים, ואם כן, מה הוא ומי הוא? זה כבר שאלה אחר כך. זה כמו שמישהו נגיד ישאל אותי, למה אלוהים ברא את העולם? מי אמר שהוא קיים? מי אמר שהוא ברא? מי אמר שיש לו סיבה? צריך לעשות את זה מסודר. אז אני אשאל מחדש, האם יש אלוהים? יפה. האם יש אלוהים? אוקיי, בסדר. עכשיו בוא ננסה לחשוב מה זה אלוהים. האם יש... מה זה אלוהים? מה זה אומר אלוהים? אתה שואל, האם יש אלוהים? מה זה אומר עבורך אלוהים? זה תמיד מתחיל מהשאלה מי אני. אוקיי. אז אני יורד ויורד ויורד וממשיך לשאלה, ואז אני אגיע למציאות. ומי יצר את המציאות? לא יודע. ושם זה נתקע. אז מה זה נקרא אלוהים? מה זה אלוהים בעיניך? זה איזו ישות אינסופית מבחינתי, שאין לה... אלא ממדים היא ולא נטולת ממדים, והיא כנראה זאת שיצרה את הבריאה. עכשיו אתה אמרת, אלוהים ישות אינסופית שיצרה את הבריאה. עכשיו, יש פה בעיה עקרונית בסיפור של אלוהים. כי ברגע שאתה אומר שיש אלוהים, שהיא ישות אינסופית שיצרה ברא, אז תמיד השאלה מתבקשת למי יצר את היוצר שיצר וברא. כאילו אתה נכנס כזה ללופ אינסופי, אתה מבין? עכשיו, למה? כי אתה התחלת להגדיר אותו. הגדרת אותו כישות, הגדרת אותו כיוצר, הגדרת אותו כבורא, כישות תבונית, כאחד שעושה פעולות. אז השאלה היא מי מפעיל את המנגנון האלוהים הזה? אז אני אגיד אלוהים אחר, מי יפעיל את המנגנון האלוהים האחר? בכל מקרה, אני אגיד לך מה תפיסת האלוהים שלי בגדול. כמה שאפשר לפתח, אני אתן לך בקו הכללי. אנחנו הולכים מסודר. מה אנחנו בטוחים שיש? אתה שואל, האם יש אלוהים? בוא ניקח דבר אחד שאנחנו בטוחים שהוא קיים. מה אנחנו בטוחים שקיים לצורך העניין? אני לא בטוח. לא, אני אתן לך מצינות. לא, אני אומר, כשאנחנו שואלים האם יש אלוהים... איך המציאות? תראה, אני רוצה להסביר ברמה הלוגית שאנחנו שואלים האם יש אלוהים. אנחנו קודם כל צריכים לקחת משהו שאנחנו בטוחים בו, ועל סמך הוא לגזור ממנו מסקנות. אוקיי. Okay. כאילו אם נגיד אתה לא בטוח בשום דבר, אז אתה יכול להסיק מסקנה. אתה קודם כל חייב בטוח במשהו. עכשיו, במה אתה בטוח בעצם? לא יודע, אולי במחשבות, מחשבות שלי. מה זאת אומרת אתה בטוח בהם? שמה? שמה איתך? זאת אומרת שהם הדבר הכי לא תלותי מבחינת חמשת החושים שלי. בוא אני אתן לך כיוון חשיבה, אוקיי? אלוהים מוגדר כמחויב המציאות. זה ההגדרה שלו. מה זה נקרא מחויב המציאות? הדבר שקיומו מחויב. הדבר שקיומו, זה לא ישות, זה לא זה. הדבר שקיומו מחויב הוא אלוהים. הוא הנמצא הראשון, המצוי הראשון.
אוקיי. מה אפשר לחפש עוד? לא, הנחתי. אמרתי ככה הוא מוגדר, לא הנחתי. אמרתי ככה הוא מוגדר. יכול להיות שאין מצוי ראשון. יכול להיות שאין מצוי ראשון, יכול להיות שיש... אין סוף, יכול להיות שגם אין ראשון, שיש שניים ראשונים. אמרתי, ההגדרה שלו היא כזאת. הנושא הוא פשוט. אתה מצד האמת לא יכול להיות בטוח בשום דבר. גם לא במחשבה שלך. ולמה אתה לא יכול להיות בטוח בשום דבר? כי כל הביטחון שלך בדברים הוא מצד התפיסה שלך, סובייקטיבית. אני בטוח במשהו, אבל זה תמיד סובייקטיבי. ואתה מבין שהתפיסה שלך היא מוגבלת, אז אתה לא באמת יכול להיות בטוח, היא לא מחויבת. גם אם אתה ממש ממש בטוח שאתה קיים, אבל זה סובייקטיבי, אולי אתה לא באמת קיים. אני יכול להיות בתוך חלום של מישהו. כן, לדוגמה. ויכול להיות שהחלום לא קיים, יכול להיות הרבה דברים, אבל זה, בסופו של דבר זה סובייקטיבי, בכל מקרה שלא צולב את זה. אז אם ככה זה אין שום דבר שאני יכול... והשום דבר הזה הוא אלוהים. הבנת? מה הבנת? כשאתה אומר דבר שום דבר, זה כאילו משהו. השאלה מה מגדירים, השאלה מה מגדירים. אבל ברגע שאתה מגדיר את זה, הוא פוף אלינו. כי ברגע שאתה מגדיר, הוא פוף אלינו. כאילו שהוא כן ישנו, ואז זה מגביל אותו, ואז זה הרבה הרבה דברים אחרים. שאנחנו נעשים לאלוהים כל מיני. בוא אני אעשה את זה מסודר, אין לי עכשיו כוח לעשות את כל התהליכים, אני אלך איתך, אני רק אם נרצה, אז אני אגיד לך מסודר, אוקיי? זה נראה לי כאילו מתה. לא, שנייה, בוא נגיד לך את זה מכיוון אחר, ותגידי אם זה משהו מתפספס לך שם, אוקיי? יש לנו בעולם הרבה דברים, בסדר? קיימים, אנחנו רואים דברים. קיים, לא קיים, אבל אנחנו רואים אותם, בסדר? עכשיו, כל הדברים האלה כולם, איך שלא נסובב אותם, עכשיו, נגיד נחלק את זה לחומר ולא חומר, בסדר? נגיד חומר ורוחני, תודה. נגיד נסובב. עכשיו, נכניס לרובריקה הזאת את המחשבות, רצונות, ישויות, מלאכים, שדים, מה שרוצים. גלי רדיו זה נקרא? מה שאתה רוצה, תכניס פנימה הכל, כל מה שישנו. תכניס לרובריקה את כל מה שישנו. לכל מה שישנו. ישנו אפשר למדוד שאפשר... כל מה שישנו. כשאמר ישנו, מבחינתי אפילו ברמת הפוטנציאל שלו, שהוא יכול להיות קיים. בסדר? ישנו. עכשיו, כל הדברים שישנם, בסופו של תהליך, קיומם תלוי במשהו. כי הם לא יכולים להיות קיימים בלי משהו. נגיד, הכיסא הזה לא יכול להיות קיים בלי ברזל. אם לא יהיה ברזל, לא יהיה כיסא מברזל. בסדר? אם לא יהיה... יכול להיות יוצר? לא, לא יוצר. עזוב אותי מיוצר. אנחנו עזוב מיוצר. עזוב יוצר. לא יכול להיות קיר בלי בלוקים. כאילו, יש בלוקים שיכולים להיות קיר, יכולים לא להיות קיר. כאילו, אנחנו יכולים להגיד, הבלוקים מהווים את הקיר. נכון, הברזל מהווה את ה... את הזה, והאטומים מהווים את הברזל שמהווה את הכיסא בצורה מסוימת. אבל אתה בעצם מנסה להסביר משהו רוחני דרך הפיזי? אני חושבת שאני קצת... מה זאת אומרת רוחני דרך הפיזי? כי אתה מסביר, אתה מנסה כאילו לעשות היקש. לא, אבל זה רק בשביל הדימוי. תביני, כל תהליך דיבור שלנו הוא תמיד יהיה בדימויים. הוא תמיד בדימויים, אנחנו תמיד עוברים, אני מדמה מילטה למילטה, אנחנו תמיד עושים בוא, כמו זה, תביני שזה גם ככה. כל דבר, אפילו שאת נגיד שואלת מישהו מה זה טייבל באנגלית, אז הוא יגיד לך, הוא יסביר לך בדימוי מילטה שתביני מה זה, את מבינה? זה תמיד עושה השלכה. את לא יכולה לראות, אז את מסבירים לך, כי מה הייתי יכולה לראות? אני אומרת, הנה, תראי את אלוהים פה. אני אעשה לך, אני נותן לך שתביני בסוף מה זה. עכשיו, בסופו של דבר, איך שלא נסובב את העניין, כל הדברים בעולם קיימים בתוך מקום וזמן. אני אגדיר עוד פעם. כל מה שישנו, ההגדרה היא כזאת, כל מה שישנו, אני לא אומר כל הדברים בעולם, אני לא אומר כל הדברים אחרי המפץ הגדול, אני לא אומר את זה, אני אומר, כל מה שישנו, רצון, מחשבה, תודעה, הישות העצמית, אלוהים, לא משנה איך שלא נקרא לזה, כל מה שישנו, קיים בתוך מקום וזמן. עכשיו, כשאני אומר מקום וזמן, זה לאו דווקא מקום, אני כאילו רוצה שנגיע לאיזו הסכמה, ומשם אני אתקדם לסיפור האלוהים, אוקיי? יש לי קצת עם הזמן. כי התחושה שלי שאנחנו... אז רגע, אני אוסיף עוד משפט, כשאני אומר מקום וזמן, זה לאו דווקא מקום וזמן פיזי, כי יבוא חוכמולוג ויגיד, כן, אבל המחשבה שלי לא תופסת מקום וזמן. מבלי מקום, מבלי, הנה, איפה היא תפסה מקום? לא, דבר מקום פילוסופי, מקום רעיוני. כן, דבר... נגיד, לאו דווקא מקום פיזי. כל דבר באשר הוא, ברגע שיש ישות, נגיד שאני אומר מחשבה, תתרכזו טוב. אם כל הישויות בעולם היו רק מחשבה, האם הייתה מחשבה? אני אחדד יותר מזה. אם כל מה שמצוי הייתה מחשבה בלבד, האם הייתה מחשבה? לא הייתה מחשבה, נכון? למה לא? לא הייתה לזה משמעות. כי אין משמעות למחשבה. אין משמעות. אם הייתה קיימת רק ישות אחת, עכשיו ניקח את כל המציאות ונניח שקיימת בה רק ישות אחת,
האם שייך לומר שהיא מחשבה, שהיא כיסא, שהיא בית, שהיא משהו? לא שייך להגיד כלום. כשיש לך ישות אחת, אין לך משהו. אין לך, אתה יכול להגיד, כאילו אתה צריך להפריד משהו ומשהו כדי שיהיה לך כמה זה, אוקיי? אוקיי. מה שאני בעצם בא לומר, ולמה אני אומר את זה? כדי להסביר שגם המחשבות שלנו תופסות מקום. למה? עצם זה שאתה מסוגל להבדיל בין המחשבה שלך לבין הכיסא הזה, לבין הירח בשמיים, זה אומר שכל דבר תופס מקום. אוקיי. זה אנחנו מסכימים בעיקרון. עכשיו, כשאתה אומר את המילה אני, זה גם תופס מקום. למה זה תופס מקום? כי מבחינת המציאות, כשאתה אומר אני, פירושו שיש לא אני. אם אתה לא מסוגל... יש סוג של מצב הפרדה כל הזמן. אם אתה, אם הייתה ישות אחת בעולם ביחידה, האם היא הייתה יכולה לומר אני? לא. כי מה זה אני? מה זה אומר? אין לך לא אני. כדי שיהיה משמעות לאני צריך שיהיה לא אני. אם יש רק ישות אחת ואין אני ולא אני, אז אין אני, אין אני ואין לא אני. אני בעצם כשאתה אומר אני, אתה רוצה איזה סוג של הפרדה, כאילו אני ומשהו אחר. וכל השאר. כל השאר. שזה נקרא מקום. שזה נקרא מקום. למה מקום? כי יש את המקום של האני ויש את המקום של הלא אני. מה זאת אומרת מקום? מה קשור פה מקום? הכוונה היא כזאת. יש מציאות שמכילה בתוכה אותך ואת מה שלא אתה. למה נגיד אני תמיד צוחק על הקונספט של אלוהים? אם אתה אומר שיש גם אלוהים וגם אותי, זה אומר שיש מציאות שמכילה בתוכה אותי ואת אלוהים. אז הוא כבר לא אינסופי. זה הוא כבר לא הראשון, הוא כבר לא הכי גדול. כי אם אתה אומר שיש הוא ועוד משהו, אני ההוכחה שאין אלוהים. מה זאת אומרת? עצם זה שאני קיים, זה אומר שיש... ואני לא אלוהים. אז זה אומר שיש מציאות כללית יותר שמכילה בתוכה את אלוהים ואותי, ואז הוא אומר, הוא כבר לא אינסופי, והוא לא הראשון, והוא לא מחיה את עצמו, והוא לא מהווה את עצמו, וכו' וכו', בסדר? כל מכם, מה שבאתי לומר, כל הדברים כולם קיימים בתוך מקום. זה אנחנו מבינים. מעצם הגדרת הדבר, זה אומר שיש מקום לך ומקום לא. עכשיו, אותו דבר גם זמן. למה זמן? מה זה זמן? נגיד, אם לא היה זמן, עכשיו נעשה לכם אחרת, נגיד שלא היה זמן, מישהו פה לא מבין אותי? מבינים? אני מרגיש שהזמן זה המצאה שלנו. לא, אז אני רוצה להסביר, אני רוצה להסביר את העניין של הזמן. אם אני אומר משהו לא ברור, לשאול. בוא נדבר שנייה אחת על הזמן. ואני אתן לכם כמה, אני אתן לכם כיוון מחשבה. נגיד שיש רק רגע אחד של מציאות. נגיד ניקח את כל ציר הזמן, הוא אין סופי, נכון? אז נגיד ניקח רק סלייס אחד, רק רגע אחד. ונניח שאתה, לדוגמה, יש לך בתודעה שלך רק רגע אחד. בלי עבר ובלי עתיד. תחשוב שאתה, אין לך יכולת לחשוב על העתיד, ואין לך יכולת לחשוב עליו, רק ברמה של חלקיק רגע. כן, אוקיי. האם אתה מסוגל לחוות חוויה מוגדרת כלשהי? האם אתה מסוגל לומר אני? לא. למה לא? כי אם יש רק רגע אחד, אז לא שייך, אתה צריך כאילו לעשות השוואה למשהו, שאתה אומר אני ולא אני, זה גם זמן, כי יש את הזמן. אתה כאילו צריך שהמחשבה שלך תעבור, כאילו, לא אני, אני. נגיד שאתה עכשיו נגיד חווה שולחן, את בגלל שאתה בראש מדמיין כיסא, שולחן, בית, שולחן. אם היית ילד שנולד עכשיו, בשנייה הראשונה, אין אצלו עדיין משמעות לשולחן, כיסא, כי עוד אין לו, עוד אין לו בראש את כל העניין. אוקיי? מה שאני בעצם בא לומר, שאם תשימו לב, הזמן והמקום הם אותו דבר. אנחנו צריכים זמן שבו אתה תהיה קיים, וזמן שבו הישות אחת. אנחנו כאילו צריכים זמן לעבור בין שתי המקומות. שזה בעצם מסביר, עכשיו, אוקיי, מה בעצם הבנו? הבנו שכל הישויות בעולם, באשר הן תלויות במקום ובזמן. כל ישות, עצם זה שהדבר קיים, אם יש עוד דבר בלעדיו, זה אומר שיש מקום לזה ומקום לזה, וזמן לזה וזמן לזה, בזמן שאנחנו עוברים ביניהם, במקום שמכיל את שניהם, שזה בעצם אותו דבר, כאילו זמן ומקום. זה אותו דבר. אז בסופו של תהליך הגענו לסיפור של מקום וזמן. מה זה בעצם אומר לנו פרקטית? מה זה אומר לנו פרקטית? זה אומר לנו משהו מאוד פשוט, אוקיי? יש לנו כיסא שעשוי ממשהו, שעשוי ממשהו, שעשוי ממשהו. אנחנו מנסים להבין, בוא נעזור לשאלה הראשונה. אתה שאלת אותי מי זה אלוהים. אמרתי לך, אם קודם של מי זה, תשאל האם יש. שאלנו האם יש. ואז אמרתי לך, כדי להסיק אם יש, אתה צריך להיות בטוח במשהו. ואז אתה אומר, בוא נבדוק מה אני יכול להיות בטוח. ואז אתה אומר, בוא נבדוק מה חייב להיות קיים. אז בוא נבין, הכיסא לא חייב להיות קיים, יכול להיות ברזל בלי כיסא. הברזל לא חייב להיות קיים, יכול להיות אטומים בלי ברזל. תלך עוד פנימה, בסוף התהליך תגיע למקום וזמן. כל הדברים כולם נמצאים בתוך מקום וזמן. כי אנחנו בעולם של נפרדות, שיש לנו... נפרדות פירושה שיש שתי ישויות. שיש משהו ועוד משהו, זה נקרא נפרדות, אוקיי?
שתי ישויות זה אומר שיש לנו מקום שיש בתוכו שתי ישויות. אוקיי? עכשיו, זאת אומרת שמה בעצם, ממה הכיסא הזה עשוי בסוף התהליך, ממקום ומזמן, לצד האמת. אנשים לא חושבים על זה, אבל זה עשוי ממקום ומזמן. עכשיו,